אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ שלושה. אני יודע, שלושה. אני יודע, שלושה. אבות שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני יודע, ארבעה. אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ חמישה. אני יודע, חמישה. אני יודע, חמש תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ שישה. שישה. אני יודע, שישה. אני יודע, שישה. סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ שבעה. אני יודע, שבעה. אני יודע, שבעה. שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ שמונה. אני יודע, שמונה. אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ תשעה. אני יודע, תשעה. אני יודע, תשעה ימי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ עשרה. אני יודע, עשרה. אני יודע, עשרה דבריה, תשעה ימי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ 11. אני יודע, 11. אני יודע, 11. קוקביה, עשרה דבריה, תשעה ימי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ 12. אני יודע, 12. אני יודע, 12 שבטיה,
11 כופיה, 10 דבריה, 9 יחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבע שמיים ובארץ. לא מי יודע? 13. מי יודע? 13 מגדליה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 6 יחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו.